2019. אנחנו יוצאים היום לדרך משותפת כדי לקדם יחד ערכים של חירות אישית וכלכלה חופשית. משה, זה לא סוד שהיחסים שלנו ידעו עליות ומורדות, בעיקר מורדות. וכשפגשתי אותך לפני כמה ימים והתחלנו לשחח, הרגשתי שזו הפעם הראשונה ששוחחנו באמת. שיחות מעמיקות, ארוכות. כן, זה בנימין נתניהו מתאהב מחדש במשה פייגלין, פעם היריב הכי גדול שלו בתוך הליכוד, אבל עכשיו נתניהו ופייגלין הולכים ביחד, זהות פורשת, פייגלין קיבל הבטחות מרחיקות לכת, בין היתר להיות שר בכיר ולקדם רפורמות קנאביס. אנחנו רוצים לדבר על הדבר הזה עם בועז ארד, ממייסדי התנועה הליברלית החדשה. בוקר טוב בועז. בוקר טוב רועי. היינו כחולמים, אתה יודע, אחרי... אהבה זה תמיד מרגש, היא פורחת ומלבלבת. כזהו נתניהו, רומנטיקן. כן, נכון, נכון. זוגיות פוליטית כזאת, נטולת אינטרסים, אהבה נטו. כן, בכל אופן, אנחנו רואים כאן מהלך אחד שהייתי אומר שבסך הכל הימין מברך עליו, אפשר גם להגיד על העניין הזה שזה הצלחה לנתניהו להציל לגמרי. עוד איזה מנדט, מנדט וחצי, אולי אפילו שניים, שלא ירדו לפח ההשפעה של הקלפי, אלא ישפיעו ויחזקו את גוש הימין. לא, נתניהו משחק אותה, אחרי שבאפריל הוא ראה כן. כמעט ארבעה מנדטים של בנט ושקד הולכים לפח, כן. והרבה מאוד קולות של זהות, וגם צריך להגיד, די הרבה קולות של גשר, כי רוב, אני חושב שרוב מצביעי גשר כן. לאורלי לוי אבקסיס בסופו של דבר היו מצביעי ימין, נתניהו, אתה יודע, מצמצם נזקים, כן. ומוציא את זהות של פייגלין מהמשוואה. נכון, זאת יוצאת מהמשוואה ובעצם ברמה מסוימת מוותרת על, על הסיפור הגדול האידיאליסטי הזה שהיא הציגה, וכמובן פייגלין יורד מכל העצים שהוא טיפס עליהם, אבל הוא עושה את זה גם בצורה שהיא פסודו דמוקרטית, כאילו, זאת אומרת הוא עושה את זה, הוא אוהב לפנות למקורות, הוא עושה את זה בשיטת נעשה ונשמע. זאת אומרת, הוא קודם חותם על ההסכם, קודם עושה את מסיבת העיתונים, קודם כל כותף את הפירות, אחרי כן מביא אותם לאישור, ולא לפני, אם הוא באמת היה מחפש את האישור למהלך הזה במפלגה, וכרגע בעצם אין למפלגה ממש אופציה, אין לה ברירות אחרות, אז במובן הזה זה היה מעט לימונדה שאולי תצא מהלימון הזה. עכשיו בוא, אז בחודשים, בחודשים האחרונים ראינו במיוחד בזירה של, של הסושיאל, של הרשת החברתית, קרבות מרים, באמת, קרבות מרים בין הליברלים שנמצאים בליכוד ובין האנשים בזהות חסידיו של האדמור משה פייגלין. תיחו אחד בשני, הרבה מאוד האשמות, אלה אמרו להם אתם ליברלים דה מיקולו, כי אתם יושבים עם אנשים כמו חיים כץ, והייתם שותפים של כחלון, ועל איזה ליברליזם בכלל על אתם מדברים. מצד השני הליכודניקים האשימו את אנשי זהות ש... תשמע, זה ציטוטים דרך אגב. כן, לא, אני אצטט, הם אמרו משה פייגלין הוא אגומניאק, אתם הולכים אחריו כעיוורים. עכשיו, אחרי חודשים של ריבים הם יושבים ביחד. נכון, ואפילו אני יכול לומר לך שכשסיפרתי בפייסבוק שאני עומד לדבר על הנושא, אז מיד אמיר וייטמן, שיושב ראש הליברלים בליכוד, ביקש שנמסור שהוא מברך על ההסכם, והשמחה רבה, זאת אומרת, הליברלים בליכוד מאוד שמחים. ואתה זוכר מה הוא אמר כאן אצלי בתוכנית על פייגלין, כן? האמת היא שלא בדיוק, אבל אני מניח שזה אלה לא היו מחמאות. לא, הציטוטים הם פחות או יותר אגומניאק ופולחן אישיות וכל הדברים האלו. כן. טוב, תשמע, זה אנשים רבים על עניינים פעוטים ברמה העקרונית, וברמה, נקרא לזה הטקטית, זה כל עולמם כרגע. כרגע כל עולמם זה מנדט. ובאמת, אם מסתכלים על ההסכם הזה, אז מצד אחד, לכאורה הליכוד שכתוב בהסכם שהוא תנועה לאומית ליברלית, היה צריך לשאוף לקדם את ההסכם הזה ממילא, גם בלי פייגלין. למה לחכות לפייגלין? ומצד שני, לא ברור אם העובדה שפייגלין חתם על ההסכם הזה, באמת זה מה שישנה את העניין, שאין לו כוח אלקטורלי והוא בסך הכל תלוי ברצון הטוב של ראש הממשלה
במידה וזה יהיה בנימין נתניהו. נכון, ונגיד שהרצון לרצון הטוב של נתניהו, כשמסתכלים על העבר, נו, יש מקרים שגם לא היה רצון טוב. נכון, נכון, אפשר למצוא, אם מחפשים קשה, אפשר למצוא כמה כאלה שההסכמים איתם לא מולו בבלועם, אבל מצד שני ברור לנו שעצם העובדה שחותמים הסכם כזה, ולא חותמים הסכם שאומר אנחנו נחלק ביטוח לכולם ושכר חודשי לכולם, נעלה אותו ל-10,000 שקל, אני לא יודע מה או משהו כזה, אז בסך הכל מראה שהמנדט הליברלי הולך ומתגבש, והוא הופך להיות מאוד עקרוני כשהמשחק הפוליטי הוא מתנדנד על מנדט שניים לפה או לשם. אבל בוא, אז לא צריך להיות ציניקן גדול, ואנחנו כאלה, אבל לא צריך להיות ציניקן גדול כדי, אתה יודע, לשמוע את בנימין נתניהו, איש שעמדותיו הכלכליות ידועות, כן? ואז הוא פתאום מגלה את הליברטריאניות, אולי הוא מגלה את הנאו-ליברליזם מחדש, שעה שמשה פייגלין מביא את זה לפתחו של הליכוד, זה מגוחך הדבר הזה. אלה העמדות שלך ראש הממשלה, מה? היית צריך את פייגלין בשביל זה? לא צריך אולי איזה סעיף אחד שהוא טיפשי שנכנס לשם, יש שם איזה חוק לעידוד עסקים חדשים, פטור ממס לעסקים שמחזורם מתחת ל2 מיליון לשנתיים הראשונות. אני כבר רואה איך כל השוק הישראלי, אם זה עובר, משתנה לרק עסקים בני פחות משנתיים. כאילו, זה לא שטויות, זאת אומרת, זה לא יקרה ולא ראוי שיקרה, וגם זה מפתיע למצוא את זה במצע של נקרא לזה בדרישה של זהות במסגרת הירידה מהעץ, לפחות תציג אג'נדה הגיונית מבחינה כלכלית. אז מהבחינה הזאת זה סעיף מביך, אבל שאר הסעיפים בהחלט אפשר לחתום עליה, כל מי שמגדיר את עצמו כליברלי, ולא משנה אם הוא עם פייגלין או בלי פייגלין, ואני בכל מקרה מקווה שהסעיפים האלה יתקדמו בדרך זו או אחרת, אפילו אם ההסכם הזה תהיה תרומה קטנה בלבד לעניין. תראה, תהרני זהות מאוכזבים. כן. הם אומרים, אתה יודע, כמו כן. שאמרת, טיפסו שם על, יכול להיות על עצים גבוהים, והם גם ראו את המפלגה, למרות שהיא לא מממשת את מה שחזו להזכרים באפריל 2019, מביאה כמות מאוד מאוד מרשימה של קולות, מבססת את עצמה ככוח. והם אומרים, תקשיבו, עכשיו אין בעצם מישהו מובהק שמקדם את החופש בישראל. כן. נכון, הוואקום הזה הוא וואקום שמושך עניין רב גם בליכוד, גם במידה וזו תמשיך לפעול בצורה יותר ותבנה את עצמה לעתיד. הגיוני שעכשיו הילד שקד תתבטא הרבה יותר בנושאים האלה כדי למשוך את מאוכזבי פייגלין. נכון, המאוכזבים האלו להערכתי התפצלו בין הליכוד לימין החדש בחלקם הגדול לפחות. וזה יכול להיות מאוד משמעותי במשחק הפוליטי. בועז, לא שאני מזלזל בקידום האג'נדה לקראת לגליזציה שפייגלין הכניס לתוך ההסכמים שלו עם נתניהו, יש שם דברים שטוב, אם הם יתממשו, הם דברים משמעותיים, השאלה היא כמובן זה, האם הם יתממשו, ובכל זאת אנחנו יש פה המון המון על סוגיית הקנאביס, והרבה פחות על סוגיות כלכליות, לא פחות עקרוניות ולא פחות משמעותיות. נכון, יש כאן גם עוד עניין, והוא, מי שראה את ההסכם ומביט בסעיף א', כתוב שם המבוא להסכם זה ונספחיו מהווים חלק בלתי נפרד ממנו. עכשיו, תכלס, בשלב הראשון לא ראיתי נספחים, ואחר כך ראיתי שיש איזה נספח בנושא הקנאביס, ואם יש נספחים נוספים, אני לא יודע מה הם. אז הייתי אומר שגם פה יש לנו איזה משהו ששווה לבדוק אותו בשביל העניין, נקרא לזה התיעודי של מה שהיה פה בעצם. אבל בכל אופן, נכון, יש כאן, אז הנספח היחידי שראיתי שנספח להסכם הזה הוא נספח שכנראה נכנס בדחיפה של גלעד אלפר, שמרחיב יותר את הסעיף שעוסק בנושא של הקנאביס, היבוא החופשי, החופש של רופאים לרשום מרשמים שמבוססים על קנאביס וכך הלאה. שוב, כל מיני דברים אלמנטריים, אבל באמת הנספח היחידי שראיתי הוא נספח על קנאביס, מה שמחזק את מה שאמרת. כן, וכמו שאמרנו, נתניהו הבטיח, אבל הוא לא הבטיח לקיים. זה אנחנו נצטרך לחכות. כן, בין אם הוא יהיה ראש ממשלה, ואם הוא לא ראש ממשלה, אז מה זה משנה, כן.
אז עכשיו זה מוטל על הליברלים בליכוד לדחוף מבפנים, ויכול להיות עם כוחות מאוששים ומחודשים יעשו את זה יותר טוב. שבט ליברלים גם יחד. בועז ארד, במייסדי התנועה הליברלית החדשה. תודה רבה, בוקר טוב. תודה רבה, להתראות.